השקר הזה. בסימן טוב ובמזל טוב מצאת את אשתך לעתיד. בתור שותפה מלאה בשמחתך, הישיבה תשמח להעניק לך ולזוגתך מספר עצות מועילות. כעת, גש למשרד בדחיפות. כן. שלום ארי, קראת לי. וברכה. יש איזה משהו שאני צריך לחתום עליו. שנייה. מה מפחיד? לא, זה משהו קטנטן, אל תדאג. אוקיי. אתה ממש חתונות? כן. אוקיי, אפשר לקרוא קצת? לא, אל תדאג. זה משהו פעוט, לא רציני בכלל. בבקשה, לחתום לי פה. תודה רבה, מזל טוב! What's going on? כלל מספר 1. למסיבת האירוסין ניתן להוציא רכב בעד 5 מקומות בלבד. אך מספר המקומות הוא המלצה בלבד. כלל מספר 2. על האירוע להתקיים בקרבת הישיבה. וואי, איזה יופי. מטבח מקצועי, הפעלה מקצועית, בניצוחו של השף בביתר יבגי. היא בטח תאהב את זה. וואלה, גם יש בר מקצועי. גם זה בעפולה. סקויה, פסגת האירועים, נוף מרהיב, מטבח משובח, תאורה, מיזוג כל השנה, אנשי צוות מנוסים. וואלה, זה נשמע טוב. אוי, נהריה. גני אורה, זה נראה יפה. וואי, היא בטח תאהב את זה. יש פה אולם גדול, עד 1,000 מוזמנים, חניון קרקעי. האולם כשר למהדרין, זה בטח טוב. אבל איפה זה אורה? אורה זה לא בצפון? מול ההר. מי יודע איזה הר? אירוע של פעם בחיים. כשר למהדרין. זה בטח, וואי, סוויטה מפוארת. חופה תחת כיפת השמיים. אבל איזה הר, אנחנו בעמק איילון. כלל מספר 3. עלות האירוע תסתכם במחיר סביר והגיוני בהחלט. שלום. אולי מאגדת? כן. כן, אני הייתי רוצה להזמין אצלכם אירוע. בבקשה. כמה עולה אצלכם מנה? $60. מה $60? נוף בראשית. עוצמת המדבר. עלק. שלום. נוף בראשית? כן. שלום, רציתי להזמין אצלכם אירוע. כמה עולה אצלכם מנה? 20. $20 זה נשמע יפה. לא דולר. רק סטרלינג הולך היום, רק סטרלינג. אוף! ביי! ארמונות צוציק, זה נשמע טוב. שלום. כן. זה ארמונות צוציק? כן. אפשר להגיד את הזמנות בבקשה? תמתין שנייה. אוקיי, ניינתי. שלום, הגעתי להזמנות? כן. כן, אני רוצה להזמין אירוע בזמן הקרוב. אוקיי. חתונה. מזל טוב. תודה רבה. כמה עולה אצלכם מנה? $70, אה? $70. יש לכם הנחה אולי לבחורי ישיבות? בן אישים. אנחנו, אלה העם של המדינה האלה. אלה רק בזכותם אנחנו קיימים. מלאי אידיאולוגיה חבל על הזמן. אנשים עם אמונה, עם ערכים, משהו. רגע, איזו ישיבה?
כן, אנחנו מישיבות הקו, קו רחב. כן. 69, 99, עליי, אל תדאג. 69, 99. רק שנייה, בסדר? לא, זה נראה לי יקר, תודה. לא נשאר לי ברירה. שלום. ארמונות אביחיל. כן, ארמונות אביחיל, שלום. כן. אפשר להזמין אצלכם קייטרינג לאירוע? מה יש לכם להציע? כן, יש לנו את המנה הסטנדרטית לוועדים, שכוללת במבה בולינגית, בתערובת של צ'יפס וקריסטל מנגו, עונגי שבת, דואט של ביסלי בצל עם ביסלי גריל, על מצע של עוגיות חיוכים, וקמצוץ קיגלביץ' מלמעלה. אתה שומע? כן, ומנת הדגל היא הבית החם, שמעורבת משילוב של פינקי מעורב ב-RCQ עם עלי ופלה מלמעלה. מנת הבית החם. נשמע אירופאי כזה. ברור, זה המומלץ שלנו. אוקיי, נלך על זה. תודה. כלל מספר 4. ביום החתונה אין להוציא מלווים לחתן משטח הישיבה. שיהיה במזל טוב. מזל טוב, מה? מזל טוב! Yo,